הוא רצה להגיד שהפרקליטות היא מחסלת חשבונות, כמו בארגון טרור. כשהיא רוצה לחסל איזשהו פוליטיקאי, אז היא עושה את זה. לפעמים אני מרגיש שיותר קל לחנך את העבריין, לשוב מדרכו הרעה מאשר לתקן מערכות גדולות ממסדים, שמופקדים על עשיית צדק. ואז כדי להפוך אותך לעד, אני קצת מענה אותך, או מענה את נפשך, או מהלך עליך אימים, כי יש צו של שופט להיכנס לקרביים שלך. זה הרוצח הסדרתי, הממסדי, המדינתי, זה מה שהם עושים. הם מתנגשים בערכים האלה. התנגשות בערכים האלה תביא לקריסתך פנימה. אז זה צדק? זו אמת? לא. אנחנו חיים בעולם מושגים אחר לגמרי. לא הכל מותר. ואז אתה תופס את הראש, ואתה אומר, רגע. יש משהו צודק פה? משהו לא צודק פה? ואולי זה תמיד צודק. מה זה משנה איך הגעתי למטרה? ואתה יודע מה, אני חושב שזה יותר גרוע. זה לא עיוורון. זה בעיניים פקוחות. הם לא אנשים טיפשים. שלום. עורך דין ציון אמיר. שמח מאוד שאתה חזרת לפרק נוסף. היו המון בקשות שתגיע שוב. אתה היית עורך הדין של חלק מהפושעים הגדולים במדינה. בפעם הקודמת אני שאלתי אותך מה הקריירה שלך לימדה אותך על רוע. היום אני רוצה דווקא להתחיל מלשאול מה הקריירה שלך לימדה אותך על צדק. זה אתגר שכל אחד, אני מתמודד איתו כל יום, כל השנים. מה זה צדק? מושגים של צדק. בלי קשר לשאלה מה אני עוסק, של להיות עורך דין שעוסק במשפט בכלל, משפט פלילי בפרט, ובסוגיות אחרות של העולם המשפט, שאני מתעסק איתם כל הזמן. זה צריך להשיג כל אחד מאיתנו, וזה מסיק. אתה קם בבוקר, ואתה יוצא מהבית, ואתה נתקל במציאות. והמציאות כולה מורכבת מעוולות קטנות, ועוולות גדולות, ומדי פעם יש איזו הבלחה, איזו קרן צדק קטנה מגיחה מבין העננים השחורים, שמתקדרים תדיר מעל ראשנו ובאופק. אתה רואה איך זה מתקרבים הרבה מאוד פעמים, ואני חושב שכל אחד, טוב שכל אחד יהיה לו איזה תפקיד קטן בפיזור העננים האלה. אתה יודע, אני חושב שעוסקים במלאכה הזאת מאז, משחר ימי ההיסטוריה, כל האנשים, כל אדם ששוחר טוב, נגיד ככה. ואנחנו מגיעים היום, נגיד אחרי 10,000 שנות ציוויליזציה, נגיד, לצורך העניין, או אם תרצה מאז, אני יודע, 3,500 שנה היווסדו של העם היהודי, או קצת יותר, ואנחנו לא נמצאים במצב יותר טוב ממה שזה התחיל. הצדק חמקמק ובורח. הוא לא מופיע, הוא לא ממש מופיע. אתה אמרת, השתמשת במילה הבלחה. זאת אומרת, זה מאוד נדיר מקרים של צדק? תראה, אתה יודע, בעולם של מילים מכובסות ורעיונות מכובסים, אנשים, בייחוד אלה שמופקדים על עשיית צדק. שם זה מתחיל, אני חושב הבעיה מתחילה שם. לפעמים אני מרגיש שיותר קל לחנך את פורע החוק, את מפר החוק, את העבריין. לפעמים אני מרגיש שיותר קל לחנך אותו לשוב מדרכו הרעה מאשר לתקן מערכות גדולות ממסדים, שמופקדים על עשיית צדק. לבוא ולומר להם, רבותיי, הדרך לא נכונה, היא לא משיגה את היעדים שלה, היא מנציחה אי סדר, היא מנציחה עיוותים חברתיים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על צדק, זה לא רק לא לשדוד בנקים. יש כל מיני מעשי שוד שהם לא דווקא שוד בנק. אפשר לשדוד את אוצר המדינה בהחלטות חוקיות לגמרי, של מחוקקים ושל רגולטורים ושל שופטים ושל בתי משפט גבוהים וגבוהים מאוד לצדק, ושל פורומים חשובים של עשיית צדק במרכאות לפעמים,
בית הדין הבינלאומי לצדק, בהאג. תחשוב איזה אבסורדים שאנחנו חווים אותם, והמערכות האלה קשה מאוד להסיט אותם, קשה להחזיר אותם למקום הזה של עשיית צדק. אז אנחנו חיים בתחושה כל הזמן של כאוס שמשתלט עליך. אתה פוחד. אדם טוב שיפחד תמיד, אבל יש לו גם הרבה סיבות לפחוד. מהמכונה הזאת שאמורה לייצר תחושה של ביטחון, של צדק מפני עוולות. אני חושב שהכללים התהפכו. הכללים די התהפכו. זאת אומרת, עם הכלל הוא שאנחנו חיים בחברה של שוחרת שלום, שוחרת צדק, שוחרת ביטחון אישי לכל אחד ואחד מאיתנו. אני חושב שתשאל הרבה מאוד אנשים, בכל מקום בעולם, זה לא מאפיין, זה על החברה האנושית, לאו דווקא כאן, בכל מקום. תחושת הביטחון נעלמה. וזה מתחבר להכל עם הכל. החל מהפורץ הקטן, עד הדוקר הגדול של איזה שליח של איזה ארגון טרור, ולא רק יחידים, ממסדים, מדינות, ארגונים, גופים. המכנה המשותף של מה שקורה בכל הגלובוס בכפר הגדול הזה, של אנשים שעושים דברים רעים. אז איזה צדק אנחנו מדברים בדיוק. אתה הגעת, התחלת את מסע שלך בתוך הקריירה בעולם המשפט והפלילים באופן ספציפי, עם הסתכלות מסוימת על צדק שהשתנתה? כן, גם גילה שאני חושב שאדם מגיע לעולם נאיבי יותר, תמים. הוא מאמין, הוא גדל בתוך בית, והוא בתוך קהילה קטנה, זה מתחיל מתוך הבית, זה עובר לכיתה, זה עובר למחנכים שלו, זה עובר לרחוב ולשכונה, וזה עובר לכל מקום. ואתה מתחיל עם עולם שאתה מאמין בו. אתה לא נולד פרנואיד, כן? אתה לא נולד חשדן כלפי העולם וכלפי הממסדים. אתה מפתח את זה, אתה משכלל את הכלים האלה. אתה בא באמונה תמימה, וככה נכנסתי לעולם המשפט. לא הייתי כבר לגמרי תמים בגיל 21 כשהתחלתי ללמוד משפטים. כבר הייתי מגובש בהרבה מאוד... קראתי, חוויתי, התעסקתי עם הוגים שונים, מכל מיני זרמים, מגיל מאוד מאוד צעיר. כמו כל מי שסקרן להבין את הטבע האנושי של האדם. קראנו ביוגרפיות, ראינו ונחשפנו לכל מיני גיבורי תרבות, בעולם כל מיני אנרכיסטים וכאלה שהם לוחמי חירות, כמו כולם, כמו הרבה מאוד צעירים בני דורי, לא יודע אם הרבה מאוד, אבל בני דורי. אז יכולת למצוא שם תמונה של הרבי מלובביץ' ושל הרב סולובייצ'יק, ובצד, בקיר השני, בפנימייה של צ'ה גווארה. ולא ראינו בהכרח איזשהו דיסוננס. צעירים שהם לא רואים את המציאות ככה, הם צעירים משהו שם לקוי, גם בלב וגם בראש. צריך לחשוב על חירות, וזה מה שחשבנו, צריך לחשוב על שלום, וזה מה שחשבנו, צריך לחשוב על אהבת האדם, ולחשוב על לא יודע מה, וודסטוק 68, מחשבות של ילדי פרחים, וכל מיני דברים כאלה, ואז השנים חולפות, ואתה מתחיל להתקלף. מהקליפות, קליפת תמימות א' נופלת, ואחר כך ב', ואחר כך ג', ואז אתה נחשף באיזשהו שלב, ואז אתה מתחיל ללמוד משפטים, אוקיי? ואתה בא לעולם שאתה רוצה שכשקורטים חוזה בין שני אנשים, אתה רוצה שהוא יהיה כולו נקי, ומתנהל משא ומתן בתום לב. אני לא מקייס אותך, אתה לא מקייס אותי, ואני לא מנסה, ואחר כך זה יקרה כשאתה חוצה את הכביש, ולשמור על הזכות של הזולת בתוך בנתיבי הנסיעה שאתה נוסע. ואחר כך אתה מגיע לכל מיני מקומות שאתה רוצה להתקבל. אם זה בצבא, לאיזשהו קורס, ואתה מרגיש שעשו לך עוול. לא הגעתי, רציתי להיות טייס, לא קיבלתי, לא התקבלתי. ואתה מתחיל להבין שיש עולם שלם שמנסה למנוע ממך להגשים את החלומות האלה, ואחר כך אתה מתחיל לזהות את זה עם דברים קטנים. אם יש פרוטקציה במקום מסוים,
אם מישהו קובע פקטורים, קובע תנאי סף למשהו מסוים, אתה אומר, רגע, למה הוא כן, למה הוא לא, למה היא קבלה? מה זאת אומרת החקיקה הזאת? מה זאת אומרת ההחלטות האלה? מי מחליט? אז אתה מבין שמתחיל, שאתה חי בתוך מערכת, שנקודת המוצא היא סוג של עיוות, ומערכת המשפט באה לתקן. אז היא לא מצליחה במשימה הזאת. ואיפה אתה רואה באמת שהעיוות הזה הכי בא לידי ביטוי בחוסר צדק של המערכות? קודם כל, ביום שאתה צריך את המערכת. לפני זה, אם אתה בר מזל, אז אף פעם לא נפצעת ולא טבעת פיצויים על נכות מסוימת. נכות זה. לא פנית לחברת ביטוח, לא פנית לקבל את מה ששילמת כל חייך. איזשהו תשלום חודשי ששילמת כדי שכשתהיה בן 90, אתה תקבל את מה שתקבל. אז אם אתה בר מזל, אתה לא נזקק למערכות האלה. אתה לא צריך להגיע לבית משפט. אף שכן לא מפריע לך, אתה לא תובע אף אחד. אף אחד לא תובע אותך. השוטר לא מגיש נגדך כתב אישום, והתובע לא מעמיד אותך למשפט, והשופט לא צריך לדון במי זה דניאל דושי, העד, מי זה דניאל דושי, התובע, מי זה דניאל דושי הנאשם. הוא לא, אם אתה בר מזל, לא הגעת לשם, אתה עובר חיים שלמים. זה כאילו אדם נולד, ועד גיל 100 הוא לא קרה לו שום דבר רע. זאת אומרת, הוא אפילו לא איבד את תורה, והם עוד חיים. הוא בן 90 והם בני 100. הפעם הראשונה שהוא יחווה איזשהו קלאש עם החיים, זה כשההורים שלו בני 20 מתו והוא בן 90. זה לא קורה. כן. כשאתה נפגע, פוגש את המערכת, אתה יוצא ממנה הרבה מאוד פעמים, ואתה תגלה את זה אצל אנשים חזקים וטובים, שלא חשבו לעולם שיגיעו. זה בטח קורה, אתה יודע למי? לאנשים, קודם כל, או אנשים טובים מאוד, או נגיד מנהיגים ציבוריים, כאילו, נגיד, נבחרי ציבור, שרים, ראשי מדינה, הם תמיד ידברו בשם הממלכה, ויגידו שהממלכה קודמת לכל, ושמערכת המשפט מתפקדת באופן נפלא, ושיש משהו, תיגש לבית משפט, יומך יינתן, ואז הם מגיעים לשם. יום אחד, כי יש תקלה, אז מה הם מגלים? אתה תמצא את כולם נפגשים ביחד, תדמיין, שכל המאוכזבים האלה נפגשים בוקר אחד בכניסה, ברחבה הגדולה של בית משפט, ביציאה, והשיחה ביניהם מוקלטת. אז אתה תשמע את הדברים הבאים. ואולי גם שופטים. תשמע שיחה נוראית, שאסור לבוא לפה, מסוכן לבוא לפה, צדק זה דבר שאתה לא מקבל אותו. עולם שרווי בדפוסים של מה נכון, ולא בהכרח מה נכון בהתאם לשיטה, ולא בהכרח מה צודק. זה מאוד... כמה שאלות על מה שאתה אמרת עכשיו, שזה, אחד, האם זה תקף רק בישראל, מה שאתה אמרת, או שזה משהו רווח גלובלי, אוניברסלי, לגבי מערכות משפט באופן כללי? ובית, האם ההתעסקות שלך, אם ליווית הרי ראשי מדינה, כשהם פוגשים את המערכת ברגעים כאלה, האם אתה ראית שמשהו אצלם נסדק בעקבות היותם מנהיגים ואנשים באמת כביכול טובים, שפוגשים מערכת שאין בה מקום לזה? תראה, קודם כל, זה לא מאפיין את ישראל, לשאלה הראשונה שלך. זה נכון בכל מקום בעולם. זה לא, זה כמעט אפילו לא הייתי מאפיין את זה במשטרים כאלה או אחרים, זאת אומרת, בדמוקרטיות או בחברה, במשטרים דיקטטוריים. טבעו של צדק, אתה אומר. כן, זה בא ממקום אחר, זה חלק מהחולשה האנושית. אז זה מה זה משנה אם זה קורה תחת משטרו של סטלין, אז שם יותר חד. אין לו בקרה, כמו אין לו בגץ. הוא מחליט להורג את היריבים הפוליטיים שלו, או לבטל את המפלגות האחרות, אז הוא עושה את זה. אז שם זה יותר בוטה, אבל בסוף זה נוגע לחולשות האנושיות. כל אדם יכול להיות רע בכל משטר. וכל אדם זה אומר, הוא יכול להיות סתם צעיר
פוחז, ויכול להיות מנהיג דגול עם מרכאות, או בלי המרכאות האלה. הוא יכול להיות אדם רע, אז זה לא קשור בכלל לדברים האלה. אז זה קורה בכל מקום בעולם, ולגבי השאלה השנייה שלך, אם משהו נסדק בתוכם של אותם מנהיגים שנכנסו להתנגשות חזיתית עם החוק ועם שומרי הסף. זה משפט יפה, אפשר לדבר עליו אחר כך, אם תרצה, מה מבטא המושג הזה באמת. איזה מהם? שומרי סף. כן. מה זה בדיוק שומרי סף? באמת, אבל אם נסדק, כן, זה ברור שזה נסדק. אני זוכר שתי התבטאויות מאוד חריפות, של שני אנשים מאוד כריזמטיים היו, שנונים, נבונים, והופיעו הרבה על מרקע הטלוויזיה, והיו, אתה יודע, סיפקו בידור להמונים בתוכניות אקטואליה. שני שמות. אחד, קראו לו יוסף טומי לפיד, שהיה פובליציסט, והיה עיתונאי, והיה פוליטיקאי, והיה שר משפטים, אחר כך בסוף הקריירה שלו. היה סגן ראש ממשלה גם, והוא אביו גם של יאיר לפיד. אני זוכר, באותם מעגלים של פופוליטיקה קראו לזה, וכל מיני כאלה, עם דן מרגלית, למי שזוכר, אבל... אז הוא דיבר על הפרקליטות. זה היה בהקשר למשפט של אולמרט, לא במשפט הגדול שכולם יכירו עכשיו. 20 שנה קודם היה לאולמרט, אותו אהוד, משפט אחר שהתנהל, כתב אישום שהוגש נגדו בבית משפט מחוזי בתל אביב, והוא זוכה ממנו, אותו משפט. אז אני זוכר את טומי לפיד אומר על הפרקליטות, ארגון טרור הוא קרא לו. אתה יכול להעלות על הדעת שהוא קרא לפרקליטות, לשומרי הסף, ארגון טרור. והוא הסביר את זה, הוא ירד לרזולוציות, והוא הזכיר שמות של אותם שומרי סף. ארגון טרור, לא פחות ולא יותר. מה עמד מאחורי האמירה הזאת? הוא חשב הוא רצה להגיד שהפרקליטות היא מחסלת חשבונות, כמו בארגון טרור. כי היא רוצה לחסל איזשהו פוליטיקאי, אז היא עושה את זה. ויש לה כלי משחית מאוד יעילים. לזמן פוליטיקאי לחקירה, להגיש נגדו כתב אישום, וגם אם הוא יצא זכאי, אז הנזק נגרם. אז הוא קרא לזה ארגון טרור. אני חושב שהוא הלך רחוק מדי, אבל הוא היה בחור, טומי לפיד היה בחורצ'יק רציני. מי שהכיר אותו. כן. טומי לפיד, כן. כן. היה בחורצ'יק רציני. זה מה שהוא אמר. חברו לאותו מעגל בטלוויזיה, שקראו לו איזה פופוליטיקה אז, דנקנר, השם הפרטי, פתאום ברח לי. כן. העיתונאי דנקנר. אמנון. אז אמנון דנקנר, זה כבר היה במשפט השני שהוגש נגד אהוד אולמרט, כתב האישום. יחלפו בין שני המשפטים, עברו איזה, לא יודע, 15 שנים או יותר. ואז הוא זוכה, למי שלא זוכר, בסיבוב הראשון בבית משפט המחוזי בירושלים, שוב זוכה, ממרבית האישומים, אני חושב. אחר כך זה התהפך קצת בעליון, והשאר זה היסטוריה. אבל אחרי הזיכוי הראשון, מקבלת מעטפות כסף וכל מיני דברים כאלה, אמנון דנקנר עומד מול המיקרופונים ומתראיין ואומר שפרקליט המדינה שהגיש כתב אישום, משה לדור, צריך להתאבד. צריך להתאבד. עכשיו, מה מביא אנשים כאלה שהם שומרי חוק, כמו טומי לפיד ואמנון דנקנר, שהם באו מלב ליבו של הממסד החברתי, הפוליטי, אליטה בפני עצמם, העיתונאי, התקשורתי, אשכנזים שבאו מהמקום הנכון, שבין הישכים לאותם משפחות, אני יודע, תקרא לזה, מהראשונים כאן, שבתחילת, אתה יודע, עם הקמת המדינה, יוצאים בביטויים כל כך קשים. מי היום יכול להגיד משפט כזה? אתה מכיר מישהו?
אתה מכיר פוליטיקאי, קח את הפוליטיקאי הנחרץ ביותר היום, או האגרסיבי, או האלים, או שהלשון שלו משולחת, תבחר לך כל אחד. מי אמר, או מי יכול להגיד משפט כזה ולחזור הביתה בשלום, שהפרקליטות היא ארגון טרור, ושפרקליט המדינה צריך להתאבד? אז מה זה מבטא? זה משהו נסדק, שאלת, אני מחריב אותך לזה, נסדק מאוד. עכשיו, אני כבר לא נכנס לשאלה אם זה נסדק בצדק או לא בצדק. ככל שהם אשמים באמת, והם אנשים ציניים, והם מנסים להגן על עצמם, וזה בסדר. ויכול להיות שהם היו נקיים וחפים מפשע, ואז הסדק יותר גדול, הסריטה יותר עמוקה, הפגיון שננץ בתוך ליבו של אדם כזה, הוא עמוק יותר, והנזק שלו גדול יותר. אבל הוא נסדק. זאת אומרת, קוראים לזה בלשון עדכנית, אובדן האמון הציבורי במערכת. התחושה שלא מגנה עליך, ושהחברה שומרת אמורה לשמור עלינו מפני הגנבים, אבל אין מי שישמור על השומר. וואו. אתה, תקן אותי, אתה לא ליווית בשום שלב את המשפט של אולמרט, נכון? לא. שמה זה משהו שבשונה מקצב, אני יותר יכול להבין למה זה נראה כמו השתלחות. זאת אומרת, היה שם משהו יותר לגעת בגביע קדוש לצד מסוים במפה. אז כמה אתה חושב ששומרי הסף משויכים, מוטים, כמה הם שומרים באמת על הסף? תראה, מה שאני הולך להגיד לך, זה גם מתוקף, קבל תוקף במחקרים שנעשו, שקל לך יותר, קל לו לאדם יותר, להזדהות עם בן דמותו. כן. זאת אומרת, יש לזה מחקרים. איך שופט ערבי, למשל, דן נאשמים ערבים. איך שופט פרוטסטנטי, לבן, ווספי, ידון פוליטיקאי שעם רקע דומה שלו, גדלו ושניהם בבוסטון, למדו באותה אוניברסיטה, ויצאו לחיים, אחד הלך להיות שופט, והשני הלך להיות פוליטיקאי, ויום אחד הוא עומד למשפט בפניו. איך שופט ידון עבריין אבורג'יני באוסטרליה, איך הוא ידון בו כשהוא הרג את אשתו? רצח את אשתו. מול רוצח רגיל אחר. שנגיד איזשהו איש נשוא פנים, כמו נגיד, או ידוע באיזשהו תחום, כמו נגיד אוג'ר סימפסון, דוגמה טובה אפילו, שהוא היה גיבור עממי, הוא היה שחור ויפה ומצליח, והוא רצח שני אנשים ויצא זכאי. רצח את אשתו, ורצח את הבחור שהיה איתה באותו ערב. לכאורה. כן, הוא יצא זכאי. ומי איתו לדין? ואיך המערכת התייחסה לזה? אז היו קבוצה שלמה שחשבו שהוא אשם, וברור שהוא היה אשם. וקבוצה שלמה שאומרת, justice, צריך למערכת צדק נפרדת. אז איך עושים את הצדק הזה, ואיך אתה... אז שומרים, איך שומרי הסף, כן? איך שומרי הסף שומרים על הסף, באמת. מה זה לשמור על הסף? הסף זה פתח הבית שלך. זה הסף. כן. מישהו שומר שלו, ייכנסו לשם לא אנשים רעים, ולא רוחות רעות שינשבו ויהפכו לך את החיים. אז כששומרי סף, יותר מפעם אחת, נכשלים בשמירה על הסף, אז מי שומר עליהם? אבל באיזה אופן אתה רואה שהם נכשלים? תראה, אני לא חי, אני חי עם התזה
עדיין, הנאיבית שאומרת שמוטב שעשרה אשמים יהלכו בחוץ, מאשר חף מפשע אחד יהיה מאחורי הסורגים. אני עדיין מאמין לזה. כן, זה משפט של הרמב"ם. עדיף לזכות 1,000 אשמים מאשר להרשיע צדיק אחד. נכון. והסיבה מאוד ברורה, כי חברה יכולה לשאת עיוותים מהסוג שעבריין מהלך חופשי, כאילו אין ראיות נגדו. אבל חברה אנושית קורסת לתוך עצמה, מתמוטטת מעיוות דין, מכוון, אפילו בטעויות. אם שולחים אדם למאסר עולם על רצח שהוא לא ביצע, אז צריך לפתח מנגנונים. אתה שואל אותי איפה שומרי הסף נכשלים. צריך לפתח מנגנונים שלא תלויים ברטוריקה בלבד. מה זה רטוריקה? עכשיו, חוטאים בזה כל מיני מקבלי החלטות. אתן לך דוגמה. מקבלי החלטות זה שופט יכול להיות, או רגולטור מסוים, תובע שצריך לקבל החלטה, פרקליט מדינה, יועץ משפטי לממשלה, אלה אנשים שקובלים החלטות, שמשפיעות על גורלך, ממש. אז ההנמקות ברטוריקה, הם יכולים לכתוב, נחה דעתי שדניאל לא אומר אמת. מה זה נחה דעתי? אני רוצה להפוך את המקצוע הזה של שומר הסף למשהו שהכי קרוב לנוסחאות של אייזיק ניוטון. פיזיקה. כן. אני רוצה להפוך את דרך החשיבה והפעולה עם תוצאות, עם השלכות, למעשים, עם אחריות. כשאייזיק ניוטון הלך לבנות את הגשר במחוז מדיסון, אין דבר כזה, סתם אני ממציא עכשיו, אז אתה יודע, הוא בנה את הגשר לפי נוסחה, והגשר לא נפל. 300 שנה הוא עומד. כאילו אם תלך עכשיו לשם, אתה תראה את הגשר הזה עומד. עדיין, עם אותה נוסחה. אני רוצה שההחלטה של שומר הסף תהיה עשויה מהחומרים האלה. האם אפשר? זה לא... האם עולם הצדק והמוסר הוא לא מופשט יותר מעולם הפיזיקה? א', הוא מופשט, ב', הוא נזיל, ג', הוא לא מדעי, ד', הוא נתון לפרשנות, מה שעולם המדע, המדעים המדויקים, פחות לוקה בכל הזה. נכון? משם זה בא. אז כשעמדנו על ההבדלים בין מדעי החברה לבין מדעי הטבע, אז בואו ננסה להעתיק קצת ממדעי הטבע. אז אני אבנה עליך, אני אשים עליך כבלים. אתה המחליט, אתה הגורם המחליט. אני אשים עליך כבלים, כל מיני כבלים, כדי שהטעויות שלך יישאפו לאפס. אז אנחנו לא ניכנס למשפטים קונקרטיים עכשיו, של כל מיני אנשים שעומדים למשפט, כי זה יפספס לדעתי יחטיא את המטרה, ואני לא רוצה להיות שם, אבל אני צריך לשים כבלים. אם כאשר אתה רוצה לבנות את הגשר, אתה מגיש תוכניות על חוזק חומרים ועל כמויות של ברזל שאתה שם בתוך היסודות שאתה חופר 30 מטר באדמה, או 20 מטר, או 40 מטר, אני רוצה את אותו דבר, תהליך דומה לעשות. אני חייב שתפחד. אני חייב שהמחליט יחשוש. אני חייב שהיד שלו תרעד. ואני מושגים כמו מושגים של אפקט מצנן, וזה המחיר שדמוקרטיה משלמת, שמדי פעם חף מפשע אחד נמק בכלא, צועק, עד שהקול שלו גובע, הוא צועק וצועק, אני חף מפשע, אני חף מפשע. בהתחלה הצעקה מגיעה עד השמיים, ולאט לאט היא הולכת ודועכת, ואף אחד לא זוכר אותו בסוף, ואז הוא מת, וחוזר חלילה. אני רוצה שמי שמחליט, אני לא רוצה לצנן אותו, ולא רוצה שהוא יימנע מקבלת החלטות. אבל החלטות לא טובות שהתקבלו על יסוד משהו מרושל, אני לא מוכן לעבור על סדר היום כשהגשר נפל. אתה מקודם אמרת שחברות שנופלות בדבר הזה בעצם קורסות לתוך עצמן.
שמרשיות צדיק אחד למעשה. נכון. למה אתה רואה שזה ככה? קודם כל, היסטורית. אני לא... היו כל מיני ממלכות גדולות ועצומות לאורך ההיסטוריה. כולם קרסו, אני חושב, לא מהסיבות שאולי ניתן לחשוב עליהן. למה הקיסרות, קיסרות קראו לה, העות'מאנית? העות'מאנית? לא קיסרות, קראו לה... האימפריה העות'מאנית. האימפריה העות'מאנית. למה הם קרסו? היה להם הכל. היה להם טריטוריה ענקית, מדינות רבות היו תחת שליטתן, אוצרות הטבע של כל המדינות האלה, הם בזזו, היה מספיק, אוכל וכסף. זה תמיד יגיע בסוף לריקבון מוסרי. הארכיפלג גולאג, הספר של אלכסנדר סולז'ניצין, שהוא זכה בו על פרס נובל, הוא אמר בו למעשה שהוא תיעד את נפילתה של, את עלייתה של האימפריה הקומוניסטית למעשה, של סטלין ולנין, והוא אמר שההתחלה של זה היא החוסר יכולת להגיד אמת. זאת אומרת, ברגע שאתה לא יכול יותר להגיד אמת, זה ההתחלה של הקריסה של חברה. נכון, זה הולך ביחד. צדק, בסוף זה מתחבר למקום הזה, אמת. אצלנו ביהדות זה חלק מהכינויים של אלוקים. יש לו הרבה מאוד שמות. האמת, השלום, הצדק, זה בא מהמקום הזה שאנחנו, הכל מתחבר לדקדנס, לריקבון מוסרי בסופו של דבר. שם זה רובץ. אתה לא מסוגל להגיד אמת, אתה עושה עיבודין. אתה מתחיל בעיבודין אחד, אתה מדרדר לעיבודין הבא. זה, אתה יודע, חז"ל, אצלנו יש כמעט ביטוי לכל מציאות חברתית. עבירה גוררת עבירה, כן. ואתה נמצא בתהליך של הידרדרות עד לרגע שהכל קורס. אז אתה יכול להיות, מדינה יכולה להיות העשירה ביותר. האימפריה הרומית, הם היו, והבריטית, אלפי שנים אחרי זה, ושל יוון, ספרטה ואתונה, בסוף זה נופל למקומות האלה, ותלך אחורה עד לנפרטיטי ועד לקליאופטרה. אז אתה תגיע לכל המקומות האלה. בסוף יש קבוצה מסוימת, ואחר כך זה מתפשט כמו סרטן, כמו גידול סרטני, שמתפשט בכל חלקי הגוף, זה מתפשט לכל חלקי החברה, כי תמיד גם האדם הישר בסופו של דבר אומר, אם להם מותר, אז אני צריך לעשות צדק. ואם אני רוצה לעשות צדק, צדק עם עצמי ועם הסביבה שלי, אז אני צריך להפר חלק מהכללים. הפרת חלק מהכללים זה לשקר, זה לא להגיד אמת. אז בסוף זה יביא אותך למקום. כמו רוצח סדרתי, ממש ככה. רוצח סדרתי שקם בבוקר, ומה שמעניין אותו זה לתפוס קורבנות, תמימים, לבצע בהם את זממו ולרצח אותם, אחד אחרי השני. למה הוא רוצח את כל אלה? מה מביא אותו למקום הזה? הוא לא מכיר אותם. ההתנגשות בערכים האלה, זה הרוצח הסדרתי, הממסדי, המדינתי. זה מה שהם עושים. הם מתנגשים בערכים האלה. התנגשות בערכים האלה תביא לקריסתך פנימה. ומזה צריך להיזהר. כשלמשל בחברה הישראלית אנחנו מדברים, שומעים הרבה מאוד בחברה הישראלית, בשנתיים האחרונות למשל, כל הוויכוח הזה סביב הרפורמה המשפטית של יריב לוין, המחאה הגדולה שבאה בעקבות זה, אחר כך באה המלחמה של השביעי באוקטובר, וכשכולם חשבו שזאת מלחמה שהולכת להביא תיקון גדול בתוך החברה, ומה מצאנו את עצמנו? בתוך גלי שנאה שהלכו וגדלו. שנה וחודשיים אחרי זה, כאילו, לא היה שביעי באוקטובר, חזרנו לדפוס של מלחמת אזרחים. אנחנו בתוך מלחמת אזרחים. היא עוד לא הגיעה לשפיכות הדמים שמאפיינת מלחמות מהסוג הזה בכל מיני חברות במדינות במהלך ההיסטוריה. אבל אנחנו מצויים בעיצומה של מלחמת אזרחים. בעצם אתה אומר שאנחנו בתוך הנפילה המוסרית הזאת של ברגע שאתה מתחיל לא להיות מסוגל להגיד אמת. צריך לשתות תוך כדי. בוודאי. לא להיות מסוגל להגיד אמת מצד אחד, ומצד שני להתנקש בערכים, שזה מעניין כי זה בעצם הטענה של המחאה.
אתה למעשה אומר שאנחנו כבר נמצאים בנפילה הזאת. זה מרתק. כן, אנחנו נמצאים בעיצומה. בעיצומה אני לא על הציר בין הכל מושלם לבין הכל התמוטט. אני עוד לא יודע לשים את האצבע בדיוק איפה אנחנו נמצאים על הגרף הזה, אבל אנחנו נמצאים בעיצומה של התהליך הזה. תראה לי את זה. אגב, כשאתה אומר שחלק מהטענות שבאות מאותן קבוצות במחאה שחרדות בדיוק מפני זה, הטענות האלה הן הדדיות. אני רוצה שתבין עד איפה עומק השבר. הטענות האלה באותה רמת שכנוע ואמונה בצדקת הטענה, זה נמצא בשני הצדדים, באותו להט, ממש באותו להט. כשאני רואה מצד אחד את מנהיגי המחאה ומנהיגות המחאה, ולא מדובר באנשים רפי שכל, או אזובי הקיר. אנשים רציניים מאוד, שבאים ואומרים את הדברים האלה בלהט משיחי, מצד שמאל, כן? כן. בלהט משיחי. אילו דברים? בשנאה יוקדת, בשבירת כללים, בחציית כמעט כל קו אדום אפשרי. לא עוצרים באדום. שום דבר לא חמור מדי ולא כזה שמונע מהם. ובצד השני נמצאים קבוצה שחושבת בדיוק הפוך. היא אומרת, הצד השני הורס את הדמוקרטיה. אלה צועקים, אנחנו, גם במילים האלה, אבל אני רוצה לחדד את זה, נסבר, אנחנו שונאים אתכם, אנחנו לא אוהבים אתכם, אנחנו מתאהבים אתכם, אנחנו רוצים שתעופו לנו מהעיניים. איך תעופו? ניפרד. אנחנו נהיה ישראל, אתם תהיו יהודה. ובצד השני, חושבים דברים דומים על צדקת, על חוסר צדקת הדרך של הצד השני, שהם הורסים את החברה, שהם לא דמוקרטיים, שהם לא מקבלים את ההכרעה של הרוב בבחירות חופשיות ודמוקרטיות, שמסכנים את החברה בישראל, שמסכנים את המדינה. וכשאני מכניס לך לתוך המשוואה הזאת את מה שקרה ב7 באוקטובר, אז מצצות תיאוריות קונספירציה. אולי יש בהם גרעין של אמת, ואולי לא. מה קרה באותו יום? למה לא היה צבא? למה לא היה חיל אוויר? למה ולמה ולמה? כל השאלות האלה. אז אני נמצא בתוך דיון שכולו בנוי על הכיתוב, ודיברת קודם על האמת. איפה האמת נמצאת? שני המחנות חושבים שמחזיקים בה. איפה היא נמצאת? אז זה מין נאיביות אווילית של קבוצה של אנשים חושבים, אומרים שאנחנו, האמת תתגלה. ברגע שתוקם, נגיד, בוא ניקח איזה כלי עבודה, ועדת חקירה ממלכתית, וואו. כאילו לא היו ועדות חקירה ממלכתיות בתולדות ישראל. אנחנו רואים מה קורה שם. האם זה הכלי שמביא לך לגילוי האמת? הרי אתה הזכרת קודם את הרמב"ם. הרמב"ם אומר, מזהיר מפני, את השופטים הוא מזהיר. אל תכתבו פסקי דין ארוכים. זה הרבה מחלוקת בישראל. אל תכתבו 700 עמודים. 700 עמודים זה 10 מיליון אזרחים יודעים להתווכח עם ה-700 עמודים. כל אחד ימצא שם מה שהוא רוצה. מה זה אומר? אף אחד לא קיבל את פסק הדין. כן. אין קונסנזוס עליו. כולם חושבים שהוא מופרך, כל אחד מוצא בו את מה שהוא רוצה. אחד חושב שהוא פסק דין מושלם, והשני זה. תכתוב קצר. איזה כלי עבודה זה? שתבוא ועדת חקירה, שתעלה לנו משאבים בלתי נגמרים, ויכתבו לנו 5,000 עמודים או יותר של איסוף פרוטוקולים, רישום פרוטוקולים, מן עדויות, מן הגורן ומן היקב, ובסוף יכתבו גם דוח שמסתרע על 100 עמודים ואולי הרבה יותר. ואיפה תהיה האמת? מה שמוזר לי בטענה, בכבוד רב, כן? שהרצון לייצר חקירה ממלכתית, ועדת חקירה ממלכתית, היא הרצון לא לתת לחקר האמת להישכח. זאת אומרת, המטרה היא לחקור את האמת, פחות ממה נגלה. ואתה חושב, א', שהאם יש בכלל אמת אובייקטיבית במקרה הזה, או שיש פה צד אחד שרוצה בעלות על האמת, וזה האמצעי שלו? תראה, אני
אמר מי שאמר, אני לא זוכר מי זה היה, שאמר שהמלחמה היא עסק רציני מדי כדי להפקיד אותו בידי גנרלים. אני לא זוכר מי אמר את זה. בטח צ'רצ'יל. לא זוכר. לא, אני חושב שזה היה צ'רצ'יל. הכל הולך אליו. כן, הכל הולך אליו. אז אני אומר, מלאכת חקר האמת היא מלאכה רצינית מדי, להגיע לאמת כדי להפקיד אותה בידי אנשים. זה מאוד, תשמע, איבדנו את היכולת להיות מה שנקרא אובייקטיבי. אני לא יודע אם יש מושג כזה בכלל. אמת אובייקטיבית? כן. לא יודע אם יש מושג כזה. אתה שומע האמת שלי, אתה שומע כל מיני ביטויים כאלה. אמת שלי. מה זה? זה כאילו להגיד הטלפון שלי, הקוסטה שלי. לא, האמת היא מושג מעולם אחר. וכשאתה אומר שלי, אז לא אמרת כלום. אתה אומר, אני רוצה להגיד שזה מה שאני רוצה שיהיה. אז אני לא נאיבי לחשוב שמי האנשים שיהיו שם, האם הם ניחנו במידות טרומיות כאלה. אתה לוקח אנשים מאוד רציניים שמתמנים לבית משפט העליון בארצות הברית למשל. כן? ואתה רואה את המרשימה הזאת של שופטי בית משפט העליון, אנשים גבוהי מצח, חכמים באופן אמיתי, עם השכלה משפטית יוצאת דופן, ואנשי מידות, והם מתפלגים כל הזמן. הם כל הזמן מתחלקים. קבוצה אחת, ברגע נתון של רוב שרירותי, תגיד שדונלד טראמפ הוא נקי וצח כשלג, ואם דקה קודם, למשל, השופטת גינסברג, היהודייה שהייתה בבית משפט העליון, נפטרה בגיל 90 ומשהו, שם שופטים מכהנים עד מותם. לא הייתה מתה ביום מסוים, או לא הייתה פורשת, אני לא זוכר בדיוק אם הייתה פרישה רגע לפני זה, והיה מתקבל רוב אחר, כי היא הייתה דמוקרטית, ליברלית. אז פתאום האמת מתהפכת במוסד שאמור לשקף את הביטוי המובהק של עשיית צדק, או במילים שקודם אמרת, של קביעת האמת. אז איפה זה נמצא? אם שם זה לא נמצא, אז מה יגידו? אז הוא והקיר. אז כשאתה מדבר על למצוא מרפא לשאלות הגדולות האלה, בוועדות חקירה מהסוג הזה או מהסוג הזה, שם לא נמצא הפתרון. אתה יודע, לפעמים החוכמה נמצאת, אתה יודע איפה היא נמצאת לפעמים? אצל אלה שכאילו, החוכמה הפורמלית, כן? נמצאת איפה שאין חוכמה פורמלית. השיטה הזאת, יש בה הרבה מאוד, השיטה של מושבעים, אני מוריד אותך רגע לרזולוציה, השיטה של מושבעים, יש בה איזו חוכמה אדירה. הם קובעים אם אתה השם או זכאי, על פי כללי צדק שבאים מהבטן. עכשיו, מי שרוצה להאמין שכל החלטה שהיא בעולם המושגים הזה, בטרמינולוגיה הזאת, רציונלית, אני לא בטוח אנחנו רואים איך מערכות המשפט קורסות ומאבדות את האמון של הציבור בכל מדינה. אז זה מאוד מעניין. לחשוב שקבוצה של מושבעים, אחת עקרת בית, שגמרה תיכון, נגיד, זהו, והשני רתח באיזה מסגריה, והשלישי איזה ברוקר מוול סטריט, וככה מרכיבים לנו איזה אנשים שאין להם שום דבר עם עולם המשפט, הם לא משפטנים אפילו. קיבלו צו למילואים. תבוא, תשב במשפטו של טראמפ, במשפטו של סימפסון, במשפטו של ביבי נתניהו, במשפטו של אולמרט, במשפטו של משה קצב. בואו נראה מה הם אומרים. עכשיו, יש כוח אדיר בעובדה שאנשים עכשיו, יכול להיות שוועדת חקירה ממלכתית, עם החושים של המושבעים האלה, במרכאות, כן, שאני מכניס אותם לחדר, אומרים, אתם תחליטו, אתם תבואו, יהיה מעליכם מישהו שיכוון אתכם. קוראים לו שופט, קוראים לו זה. הוא יגיד לכם, לא, הראייה הזאת לא קבילה. אל תיגעו בה. תשקלו רק את הראייה הזאת. הוא ידריך וינחה. וכל ההמון הזה, הוא ככל שדאי, יש לו תוקף מוסרי.
יש לו גם שכל בריא הרבה מאוד פעמים. אז לכן, כשיוצאים ומצווחים מעל כל גבעה, שרק ועדת חקירה ממלכתית, זה הפתרון לכל הכאבים של החברה הישראלית, ולפתרון כל השאלות וסימני השאלה, מישהו די נאיבי. וואו. נגעת בעניין המושבעים, יש שם את המרכיב, לדעתי אולי החשוב ביותר, שזה מעל כל ספק סביר, שתפקידו הרבה פעמים של סניגור, הוא לשתול ספק בראשם של המושבעים. זה משהו שלדעתי נותן הרבה משקל לחשיבות של חפותו של אדם. זאת אומרת, קודם כל הוא חף מפשע, עד אתם לא יכולים נטו להסתכל רק על מה שאתם מוצג לכם פה דרך עיניים כל כך משוחדות. אני אשמח לשאול על זה, ויש לי מלא מה לשאול אותך. אנחנו פה נגיעים במלא דברים במקביל, אנחנו צריכים לבחור טוב לאן ללכת. אתה בוחר. אז אני אשמח לשאול, לפני שניכנס יותר לעומק לעניין תיקים ועולם המשפט, ודברים שמעניינים אותי לגביך גם באופן אישי, ונגענו פשוט בשומרי הסף והדברים. ואני גם אשמח להבין את דעתך בנוגע לרפורמה. האם אתה חושב שהיא בכלל מתקנת את מה שהיא באה לתקן? האם יש בעיה כמו שהיא מציגה? ובית, האם אתה חושב שבית המשפט העליון הוא נגוע בשחיתות? טוב, אז נשיב לשאלה האחרונה דווקא כדי להסיר את זה. אני חושב שאנחנו מדברים, לא הגדרנו מה זה שחיתות. אבל שחיתות בעולם המושגים שהרגיל, אז לא. בית משפט העליון אין בו שחיתות. אני מאמין שהשופטים באים לעשות כל דבר, לעשות כל מאמץ כדי לעשות צדק. אז אין לנו את זה. אין מעטפות כסף שזורמות שם מיד ליד. אנחנו לא מדברים על זה. יש רק את העניין שאולי יש אג'נדה שמנסים להכניס לתוך כל הדברים. אז יש כאלה שיגידו, גם זה הסוג של שחיתות. כן. שחיתות היא מפלצת. היא מפלצת רבת ראשים. אתה גודע ראש אחד והיא מצמחת ראש אחר. אתה גודע את היד הימנית והיא מגדלת עוד שתי זרועות. זה צריך מאוד להיזהר בעניין הזה. לכן ההגדרה היא מאוד חשובה. אז זה לא כל דבר פלילי, אבל כל דבר יכול להיות רקוב. וזה צריך להיזהר מזה. זאת אומרת, אתה הזכרת את המילה אג'נדה. אג'נדה היא מילה יפה. היא כאילו, אנחנו מדברים על השקפות, מותר לאדם לחשוב. הוא חייב לחשוב. הוא חייב לגבש עמדה בכל מיני סביבה. זאת אומרת, אתה צריך לדעת, יש לך אג'נדה לגבי האם מותר לאישה, יש לה זכות על גופה להפיל, לעשות הפלה, לא לעשות הפלה. אם יש לאדם זכות לקניין, זכות חוקתית לקניין, לחירות, לחופש תנועה. כל מיני דברים שמרכיבים את חייך מרגע שהגחת לעולם. עוד לפני שהגחת לעולם. יש לך זכויות, עוד כשאתה ברחם עמך. יש לך זכויות כבר. יש שיגידו שלפני. אולי אפילו גם לפני כן. אז העולם המושגים הזה של מה זה שחיתות, זה מושג רחב מאוד. אני אשמח רק תשובתך מאוד יפה ואני מעריך אותה. אני אשמח להבהיר את השימוש שלי במילה שחיתות. היו פה אנשים מתוך המערכת ומחוץ לה, מבקרים שלה, פה ובסטודיו הקודם שלי, שאמרו ברש גלי שיש שחיתות שם. הסיבה היא לדעתי שהם מסתכלים על שחיתות כגוף שיש לו צורת חשיבה מסוימת, והוא לא ייתן לדברים מחוץ לה להיכנס, והוא ישתמש בכל כלי בשביל לעשות את זה. זאת אומרת, יש עיקום של כללי המשחק. זה הכוונה שלי. לאו דווקא מעטפות. אז לא מעטפות, אז שחיתות, אבל לשם אני מכוון. כן. אם בואו ניקח כמה דוגמאות מהשנים האחרונות. איך לדעתך אמורה להתקבל
בעולם המושגים הזה, מה נכון ולא נכון, מה צודק ולא צודק, מה רקוב ולא רקוב. שראש ממשלה ברגע מסוים, הוא היה אז לא ראש ממשלה, אבל נגיד יאיר לפיד, הוא היה סגנו של, אני יודע, של בנט, מה הוא היה שם? כן. כן, בתקופה ההיא, אז חותמים הסכם עם חיזבאללה, אז הם אומרים, זה עם לבנון, בסדר, אז עם לבנון, לא ניכנס לדקויות. כן. אז הוא בא ואומר, זה הסכם היסטורי, זה מה בכלל עשינו שם, לא עשינו, כן עשינו, זה שם רחוק בלב ים, אבל זה מסירת טריטוריה. אז היועצת המשפטית צריכה להגיד משהו, היא שומר סף, צריכה להגיד, לא, יש חוק, שאתה לא מוסר טריטוריה בלי שאתה מקיים דיון בכנסת, בממשלה צריכה לקבל החלטות כאלה, ואולי לפעמים אפילו זה צריך להגיע למשאל עם, יש הסדרה חוקית של קבלת החלטות, אבל להביא לכנסת. אז אומר, לפיד, בהקשר הזה, אני לא מביא את זה לכנסת, כי האופוזיציה מופקרת. בניגוד לכללי משחק דמוקרטיים. הפילוסוף אסא כשר, פרופסור אסא כשר, מדבר באותו יום, ואומר, הוא צודק. האופוזיציה מופקרת, לא צריך להבין. היועצת המשפטית נאחזת בבדל בתפקידה, והיא אומרת, רצוי להביא. הייתי חושב שצריך להגיד, חובה להביא. אבל רצוי, משהו כזה, ואז שואלים את לפיד, היועצת אומרת, מה אתה אומר? אז הוא אומר, אז היא אמרה. אמירה בריונית, כן? שמבטאת, אני ואפסיון, מבטאת בוז כלפי התפקיד הזה, שפתאום היא לא שומרת סף, כן שומרת סף. ויכול להיות שגם הוגשו עתירות לבג"ץ בהקשר הזה, יחד עם מינויו בדיוק באותה תקופה, סמוך מאוד לפני הבחירות לכנסת, שבהם הממשלה הזאת נופלת, עתירות נגד ההסכם הזה, ונגד מינויו של הרמטכ"ל הרצי הלוי. לא מקובל למנות בסמוך לפני בחירות, ולקבוע מסמרות בסוגיות הרות גורל. איך אני יודע שזה הרות גורל? תראה את המציאות הנוראית. המינוי בא בחטא, וקיבלנו מיד אחרי זה, את המחדל הגדול בתולדות המחדלים של השביעי באוקטובר. אתה אומר שזה הקשר ישיר של נפילה מוסרית. אני בטוח בזה. אמונית אפילו. אפילו, אתה יודע, קבלית. זה עונש. אני קודם כל מתקף את זה לוגית, ועושה דרך של עסק מסקנות בצורה רציונלית. אבל מי שרוצה גם להאמין בזה, יש לזה בסיס. אתה לא יכול, מה שנולד בחטא יכול להיגמר בחטא. זה נגמר שם. ההסכם עם הלבנונים אותו דבר, מה קיבלת? עמד יאיר לפיד וצעק שזה ירחיק את המלחמה, לא יודע, לשני דורות, מול החיזבאללה. הם מורתעים, כן? המושג היפה הזה. מה קרה? דקה וחצי אחרי זה, חטפנו את המתקפה הנוראית הזאת. מה אני מנסה להגיד לך? דיברנו על שחיתות של מערכות שלטוניות. מה המשמעות של זה? זה שחיתות. עכשיו, אין מעטפות. לא מדובר, אולי גם יש בסיפור של ההסכם הגז, אני לא חותם שהצרפתים הלהוטים לכפות את ההסכם הזה, ואדון השליח האמריקאי עמוס הוכשטיין, אני אפילו לא יודע אם הוא ישראלי או גם ישראלי, עמוס הוכשטיין, השליח, אני כבר לא יודע מה היה שם או לא היה שם, עוד נגלה דברים, אין לי מושג. נגלה שפתאום ההסכם הזה שרת אינטרסים ציניים, כלכליים גדולים של גם אנשים פרטיים וגם של ממשלות. אז זה לא שחיתות? זאת אומרת, ההבדל בין הגנב, זה שלמטה יקייס את הקשיש כאן למטה ברחוב, זה רק המספרים. הוא קויס בשטר של 100 שקלים, ופה כייסו את תקציב המדינה של טריליונים, אז זה כמו בבדיחה הידועה, שאם אתה גונב מהבנק 100 שקלים, יש לך בעיה עם הבנק. אתה גונב לו מיליארד, יש לבנק בעיה. אז צריך להיזהר בעניין הזה, שכשאתה שואל אותי אם יש שחיתות או אין שחיתות. כן, זאת שחיתות מוסדית, זאת שחיתות שמביאה בסופו של דבר לאותו ריקבון מוסרי. עכשיו, מה אומרים כל הזמן? יש לנו שומרי סף, אבל הם נכשלים באירוע כזה, אז אתה הולך לבית משפט העליון, אתה אומר בבג"ץ. בבג"ץ אתה רואה שיש התפלגות דומה.
של ההחלטות האלה. אתה רואה שההחלטה, ניקח משהו מעולם אחר לגמרי. ייכנס או לא ייכנס חמץ ביום בפסח לבית חולים הדסה עין כרם. אז מה אתה מגלה שם? שהדתיים מחליטים שזה לא חוקי, ולא מתיישב עם הנורמות והסולם הערכים שלהם, אבל הם במיעוט. אבל הרוב קובע בדיוק הפוך. אז אתה מדבר איתי על סוג של אמת, מה עומד מאחורי זה? אני רוצה לקבל פסק דין, שלמשל הדתיים בשופטים הדתיים בעליון, היו פוסקים הפוך, שזה חוקי. והשופטים הליברליים היו אומרים, לא, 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 אנחנו לא נעשה את זה. ואז מה אני מתגלה? של השקפתם הפרטית, עולם הערכים הפרטי שלו בתוך הבית, בתוך הקיבוץ, או איפה שהוא גדל, מאיפה שהוא בא, מאליטה א' או ב', או סתם מדלת העם והעמך, זה לא מה שמכתיב את פסק הדין. מכתיבה עמדה מקצועית עניינית. אבל אני רואה התפלגות שעל בסיס אחר. וזה לא בסיס בטוח לעשיית צדק. וזה נכון בהרבה מאוד תחומים. המקרה שנתת עם יאיר לפיד מראה לי גם מצביע על בעיה שהיא בבסיס של הצורת ממשל שלנו לדעתי, שמייצרת את זה שבן אדם שמקבל את הכיסא לחצי שנה במקרה הזה, למרות שהוא בטח חשב שזה יהיה שנתיים, צריך להספיק לעשות הסכמים היסטוריים ודברים חסרי תקדים בשביל להיזכר לדורות, ונראה לי שזה היה אחד המניעים הגדולים שם. אבל מה שאני מרגיש שלא ענית לי לגמרי. זה מה שהוא אמר לך. זה מה שיאיר לפיד פחות את אמר לך בראיון כאן. בלי להתכוון אולי. אבל מה שאני מנסה להבין יותר לעומק זה, האם לדעתך יש תחלואה שמייצרת את המצב שבו, בוא ניקח דוגמה קצת יותר בוערת ועם משקל, שזה תיקי נתניהו. שמעתי פה נחרצות כמה שזה המצאה לחלוטין. כל המרכיבים של התיקים האלה הם רדיפה פוליטית. שמעתי גם הפוך לחלוטין. בטח שהמוחים בקפלן סביב הרפורמה חושבים שזה הדבר הכי מוסרי שאפשר לעשות. איפה אתה עומד? תראה לי קצת יותר את עמדתך. אני גם עורך דין, וגם עורך דין פעיל, וגם פוגש את כל האנשים האלה, מכל הצדדים, מימין, משמאל, שופטים, אני פוגש אותם, מדבר איתם, ואני מופיע בפניהם עדיין בהרבה מאוד עניינים. אז אני רוצה גם לשמוע על כללי משחק. מתוך אחריות, לא מתוך זה. אני אומר את מה שאני חושב, תאמין לי, אני לא פוחד. אני לא רוצה להעיד על עצמי, אבל אני בין אחרוני הלא פחדנים בתוך המערכת, ואומר את הדברים האלה מאז ומתמיד. ואני רוצה להגיד לך את המעט שאני מרשה לעצמי להגיד בקשר לתיקי נתניהו, כי התיק תלוי ועומד. נכון שמזמן הכלל הזה נשכח, כן? שלא מנסים לפרסם או להשפיע על הליך משפטי תלוי ועומד. קוראים לזה סוביודיצה. אבל מי בכלל מתייחס לאות המתה הזאת בספר החוקים? כן. עושים משפטים מקבילים, בעולם מקביל, בערוצי הטלוויזיה, אם תרצה נגיד גם את השמות ואת התוכניות, אבל לא בטוח שצריך. נגיד, רביב דרוקר, באמצע המשפט, רגע לפני שמתחיל המשפט, הוא עשה משפט, דמה. הוא הביא עדים אמיתיים שהיו במשפט, והעיד אותם, והביא ראיות, והציג מסמכים. שומו שמיים, מה זאת אומרת? בעולם מתוקן יש לזה משמעות, גם חוקית, לכל הדברים האלה. אז אני רוצה להגיד, שאלת על תיקי אלפים. אני נזכר עכשיו שבאחת העתירות שהוקשו סביב ענייני, אני לא זוכר, נגיד עתירה, נגיד אולי לביטול עילת הסבירות, כן? בחוק היסוד הזה, אז אני זוכר, נדמה לי, זה היה בתיק הזה, בבג"ץ הזה, שיצחק עמית, השופט יצחק עמית, אומר את הדבר הבא, וזה חוזר על עצמו, ומשודר כל הזמן ברשתות, דמוקרטיה, ככה, עכשיו אני מחכה אותו, דמוקרטיה מתה בצעדים קטנים, עוד צעד קטן, עוד צעד קטן. הוא התכוון להגיד שיש תהליך אבולוציוני, או רבולוציוני, תחליט איך אתה רואה את התהליך, שדברים קורים ונהרסים, לא באיזה חבטה אחת טרח, אין דמוקרטיה, יש תהליכים
קטנים, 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 במילים אחרות. אלוהים, למשל, נעשה איזו אנלוגיה אחרת, בפרפרזה הזה, אלוהים מצוי בפרטים הקטנים, המון פרטים קטנים, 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 שבונים פתאום, זה כאילו פתאום, פריחת הדובדבן, אתה חושב שזה מכה אחת, של איזה לילה כפו, שהדובדבן פורח, לא, זה תהליך שלוקח שבועות וחודשים, ואולי יותר. אז אותו דבר בעניין של התיקים של נתניהו. המון, התיקים, מסכת הראיות נפרמת, היא נפתחת, היא מוצגת בפני בית משפט. ומה מתגלה פעם אחר פעם? שיש איזה פרט כזה, טעות קטנה. אחרים אומרים גדולה מאוד, אבל קטנה. היו צריכים איזה אישור מסוים לקבל לפני שחוקרים ראש ממשלה, ולא בדיוק. זה היועץ המשפטי צריך, זה היה דמוי אישור. היה שם איזה תהליך קטן. אחר כך היה צריך עוד איזה אישור, וגם זה לא כל כך היה. היה צריך עוד איזושהי מחשבה נוספת. רגע. אם זה המצב, אז בוא נבדוק את האחרים כולם. האם זה באמת סיקור אוהד? אז בוא נבדוק את כולם. בוא נבדוק את כל הפוליטיקאים, איך הם קיבלו את הסיקור, מידיעות ומוואלה ומכל העולם. ובוא נרד לפרטים האלה. האלוהים נמצא שם, בפרטים הקטנים האלה. ואחר כך באים עוד פרטים. החוקר הראשי, או העד הראשי בתיק, קוראים לו דניאל דושי. ואז כדי להפוך אותך לעד נגד נתניהו, אני קצת מענה אותך, או מענה את נפשך, או מהלך עליך אימים, או מספר את דברים שאתה שומר בסוד. ואף אחד לא יודע, אבל אני החוקר יודע. כי לי יש צו של שופט להיכנס לקרביים שלך, ולחפש בתוך הטלפון שלך, ואני תפסתי אותו לא חוקי, אבל נכשיר את זה בדיעבד. למה? כי החוק לפעמים מאפשר עיוותים קטנים כדי להגיע לאיזה צדק גדול. ואז נפרמת מסכת שלמה של פרטים קטנים, של משפט בתיקי אלפים. שאלת, אנחנו מדברים על זה, ואז אתה תופס את הראש, ואתה אומר, רגע. יש משהו צודק פה? משהו לא צודק פה? ואולי זה תמיד צודק. מה זה משנה איך הגעתי למטרה? המטרה הקדושה, לקחת את נתניהו, שהוא מושחת לפי הטענה הזאת, ואולי לא מושחת. ואני אקדש כל אמצעי, כדי להגיע לתוצאה הנכונה. אז זה צדק? זו אמת. כשאתה מקדש כל אמצעי, זה אפשרי? לא. אנחנו חיים בעולם מושגים אחר לגמרי. לא הכל מותר. אז אם שומרי הסף, דיברנו קודם, נכשלים בדברים הקטנים האלה, שדמוקרטיה קורסת לאט בצעדים קטנים. גם עמדת פרקליטות ושומרי סף יכולה לקרוס בצעדים קטנים, שהופכים לתמונה אחת גדולה. אז מה אתה מקווה? אתה מקווה שבסוף התהליך הזה, למשל, אני הייתי ועדני נגד עסקת טיעון שהוא יעשה. כי אני חושב שזה נכון, תהליך החיתוי הזה, של כל התהליך הזה, טיהור, להוציא את ממש, לרדת, כל הגוף נגוע, מערכת הדם מלאה בחיידקים. אני חייב לעשות עירוי דם, להוציא את כל הדם החוצה במכונות האלה ולהחזיר משהו חדש. אבל אתה חושב שיש פה באמת רדיפה פוליטית? ברור שחלק מהמוטיבציות נשענות על עמדות פוליטיות. ברור לחלוטין. מה? בוא נחשוב רגע, בכל רם. צד אחד מאמין בחפותו. צד אחד לא מאמין בחפותו. ננסה לאפיין בהכללה ממש גסה. מי זה הצד שלא מאמין בחפותו? מי זה הצד ש... בוא נניח את ההנחה הבאה, ששני הצדדים, לטובת שני הצדדים, נניח לטובתם ששניהם רוצים חברה מתוקנת ונקייה ממושחתים, בסדר? אז איפה אנחנו? אז מה אנחנו אומרים על אלה שחושבים על חפותו? הם מטומטמים, הם בבונים, הם לא מבינים משפט, הם שקרנים, הם אוהבים עבריינים, הם אוהבים פוליטיקאים מושחתים. זה מה, אתה מאפיין 2 או 3 מיליון מצביעים שתומכים בקבוצה הזה או במחנה הזה ובמי שעומד בראשו. זה אתה אומר, כולם מושחתים שם? נלך הפוך עכשיו לצד השני. הם אנשים חכמים. הם יודעים שקורבנות של השיטה הזאת, אני מנסה להוביל לך למסקנה, שיש נגזרת, העמדה הפוליטית משפיעה גם על העמדה הערכית שלך. התפיסה של מה זה צדק ומה זה אמת, מושפעת גם משם. אבל אם אתה מושפע מזה,
וגם אני מושפע מזה, אז אולי גם השופט מושפע מזה, אולי גם התובע מושפע מזה. עכשיו, יש הכרה ויש תת-הכרה. אז בוא נבחר, בוא נבדוק. מה המרכיב המרכזי בדרך קבלת ההחלטות שלך? הכרתך, או תת-הכרתך, או שילוב של השניים? אז עכשיו לך תמצא את האמת. וואו. זה, הרשה לי לאתגר ברשותך, את העניין שמשהו בדמותו של נתניהו מאוד מפלגת, ומאוד קל להשתמש בו כדמות שנראה ששוברת את כללי הדמוקרטיה. אתה חושב את זה? אני לא חושב את זה. הדוגמה הכי טובה, לדעתי, שמקבילה למקרים האלה, זה מרגרט תאצ'ר, לצורך העניין, שנבחרה המון שנים, וזה כל הסיפור. אבל בכל זאת, יש פה עניין של משהו בארצות הברית אולי קצת יותר משאיר את תואר התפקיד, כשיש רק 2 קדנציות. משהו בדמותו המיתית, הבלתי ניתנת לערעור, בצד מסוים, זה משהו שקל לקחת ולייצר משהו שיראה כמו מרדף פוליטי. אז מה אתה חושב על זה? תראה, זה אפיון כללי של הדמות. הוא אחד מהמנהיגים הדומיננטיים מאז קום המדינה שהיו כאן. היו כמוהו, היו פחות, היו גדולים ממנו. בן גוריון, היו עוד אחרים שעשו דברים גדולים מאז קום המדינה. במה? בן גוריון הקים את ה... לא, אותו אני מבין. במה בנתניהו? במה נתניהו? תשמע, נתניהו, אני לא רוצה שנהפוך את השיחה על נתניהו, אבל ההיסטוריון, אני רק אגיד משהו, אני חושב, יש 2 דרכים לבחון את האיש ואת כהונתו ואת תקופתו. זה המבחן היומיומי, האקטואליה שמול עינינו. האם הוא מנהל נכון את המערכת הזאת שהוא מופקד עליה? האם הוא ניהל את היחסים שלנו עם מדינות בעולם נכון? האם הוא ניהל את האירוע שנקרא חמאס והרשות הפלסטינית, אם הוא עשה את זה נכון? האם הוא גיבש קונספציות שהביאו לכשל גדול באוקטובר 23? וכן הלאה. אז זה האקטואליה. זה מבחן שרווי ביצרים, באינטרסים ובשיקולים פוליטיים מכל המחנות. מי שרוצה לשלוט ולנצח בבחירות ב-2026, אז הוא יודע מה הוא רוצה, לאן הוא ילך. הוא יגיד שחור לבן, ויגיד שלבן הוא שחור, ויערבבו את כל הצבעים, ואנחנו בתוך כאוס שלאמת יש פחות משמעות, ויש לה אינטרסים ולרצון לחדוות השררה וחמדת השררה והחמדנות, תוביל בסופו של דבר שיהיה לנו איזה ראש ממשלה, פעם מפה, פעם משם, אבל קרה משהו אחר, שכל פעם זה משם. מאז היו 2 הבלחות, צריך להגיד, 92, יצחק רבין, וב-99, אהוד ברק. אבל אם נוציא את ההבלחות האלה, ולא ניכנס לזה, יש כאלה שאומרים שלא באמת זה לא היה באמת ניצחון בבחירות, אבל לא ניכנס לזה, זה דיון בפני עצמו. אבל רוב הזמן היה פה נתניהו. מ-96. מיוני 96. שהוא ניצח לפנות בוקר, התהפכה המגמה וניצח את שמעון פרס. עד היום. וגם כשהוא לא היה ראש ממשלה, הוא היה דמות דומיננטית בציבוריות הישראלית, בפוליטיקה הישראלית, כשר אוצר או בכל תפקיד אחר שהוא עשה. אז אני פחות חשוב, בניתוח הזה ששאלת לגביו, אם הוא מפלג או לא מפלג, המבחן האקטואלי, הכל כשר. כשר יהיה לבוא ולהעמיד את התמונה שלו במרפסת בכיכר ציון בירושלים, ומניפים תמונות של רבין במדי אס-אס, וקוראים רבין בוגד, ואז הוא נרצח אחר כך. אז אומרים, הוא אשם. לא שומעים את המשפט, אומר, לא, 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 הוא לא בוגד, הוא לא בוגד, הוא פטריוט גדול, הוא יריב פוליטי. כן, לא בשפה הזאת. כן, זה לא, נדמה לי שזה היה, אני חושב שאפילו ציטטתי, אני חושב. בסרטון, כן. לא, תבדוק את זה, נדמה לי יש לי מחלה נוראית שאני זוכר רוב הזמן את רוב הדברים.
אז אחר כך ייקחו עוד איזשהו נתון, איזו לחישה כזאת לאוזנו של הרב כדורי, בקשר לטבעם של היריבים מצד שמאל. אם הם יהודים מספיק כאלה ואחרים, שכחו מושגים. ואז הפכו אותו לגדול המפלגים, או הם מפחדים. אני לא רואה באיזשהו כיתוב. הוא קופירייטר מצוין, קמפיינר מדהים, והוא רוצה גם לנצח בחירות. אז אני נעזוב את זה רגע אחד בצד. אבל במבחן ההיסטורי, שזה המבחן בעיניי הנכון, בפרספקטיבה, שכל הערות השוליים נזרקות לצד, כל המנערים את האבק, אתה יודע, זה ככה, ההיסטוריון מנער את הכל, ואז הוא בוחן אותו. אז אתה שואל אותי מה הוא גדול או לא גדול? עושה דברים בחברה הישראלית. הוא שבר פרדיגמות, הוא שבר את השיטה בכל מיני עניינים, החל מנושאים כלכליים וכלה בנושאים חברתיים ומדיניים. הוא עשה צעדים, אבל הכניסה הזאת עכשיו, היא תחתה לתשובה המדויקת לשאלה הטובה ששאלת. אבל בעניין של הפילוג והכיתוב שאמרת, הוא נתפס כנוח. תראה, אני חושב שבמובנים רבים, ההתבטאויות, נגיד, של יאיר גולן, לאורך השנים, ושל יאיר לפיד, לאורך השנים, ושלא לדבר במחאה, כשאנחנו שומעים אנשים רציניים, כמו רמטכ"לים לשעבר, אם זה בוגי יעלון, או דן חלוץ, או אחרים. ממש לפני כשבועיים, יאיר לפיד אמר באחד מנאומיו במחאה, זאת מלחמה, רוצים מלחמה, תקבלו מלחמה. תקבלו מלחמה, כן. זה אחד דבר. אבל הוא יותר מזה, זאת אומרת, הוא יצא נגד קבוצות באוכלוסייה, הוא יצא נגד חרדים, אנשים שקראו. תשמע, אם זה לא פילוג, אז אני לא יודע פילוג מהו. מקבל לגמרי. אני לא זוכר התבטאויות מכוערות וחריפות מהסוג הזה, אז טוב, טיהור אתני, הצבא עושה טיהור אתני. זה נכון שזה לוקח אותנו טיפה לאיזה כיוון אחר של הדברים, של בוגי יעלון, שהוא דיבר שהצבא עושה זה. כן. זה אמירות קשות, שהן באות על מצע של עמדה פוליטית, וגם אישית, נגד נתניהו. ובצדק, יכול להיות יש לו סיבות טובות לכעוס עליו. אבל המחנה הזה מדבר על פילוג? המחנה הזה שאומר, אני לא ראיתי דבר כזה. כשבמחאה דיברנו, ואחר כך באו אחים לנשק, אחים אנחנו, במחנה אחד, אומרים, לא, אנחנו אחים, אנחנו לא נלך למקום הזה, לא נסרב, לא נעשה ככה, לא נתפלג, לא נלך לישראל ויהודה. אתה יודע מה התשובות היו? תסלח לי, אתה לא אח שלי, אל תקרא לי אחי. אתם לא אחים שלנו. אחר כך הם הלכו גם לתוכנית מסודרת, עם מצע מדיני, חברתי, ארגוני. תהיה מדינת ישראל, ויש מדינת יהודה. אתה מבין מה שזה אומר? זה הפילוג של הממלכה בין ישראל ליהודה, לפני, מתי זה היה? 2000 ומשהו שנים? והביא את החורבן אחר כך. עד כדי כך, העיוורון, ואתה יודע מה, אני חושב שזה יותר גרוע. זה לא עיוורון. זה בעיניים פקוחות. הם לא אנשים טיפשים. מי שאומר את זה. יש את הטיפשים. אבל אני מדבר על המנהיגים החכמים. אז על איזה פילוג אנחנו מדברים? מי רוצה לשמוע את אז יאיר לפיד, כשצובח בכל ניחר, אתם רוצים מלחמה, תקבלו מלחמה, וכשהוא יוצא נגד מנהיג ציבור דתי, שנגיד אריה דרעי, והוא אומר לו, אני אשקם אותך, אנחנו נשקם אותך, תראה איזה משפט נוראי של התנשאות, ונגד החרדים, שלא ניכנס לכל השלל הביטויים שהוא אמר, אבל זה לא, אני לא נוח לי להגיד מנהיג פוליטי, אני לא חושב שזאת הנהגה. זה הרבה דברים, זה לא הנהגה. זה קהל תומכיו צריכים להתבייש באמירות האלה. ממש להתבייש, להוקיע אותו. הם לא. ולשמחתי הם לא רבים כבר. כן, גם זה נכון. בוא, ברשותך, נעשה זום אאוט רגע, ונעזוב את הדמויות האלה לשאלה שקצת יותר
רק אתה, נראה לי, האדם הכי טוב אולי בעולם, אבל בטח שבישראל לשאול אותו. לניטשה יש משפט שבספרו שיושב פה מאחוריי. הקו בין טוב ורע חוצה את ליבו של כל אדם. האם הקריירה שלך לימדה אותך שזה דבר נכון, או שזה לא נכון? זה נכון, לדעתי. שהקו בין טוב לרע חוצה את ליבו של כל אדם. אני חושב שכן. אני חושב אני לא בטוח, אבל אני חושב שאמרתי לך משהו דומה מתישהו בשנה החולפת, בקשרים של הרוע האנושי, ואני שאמרתי את הדבר הבא, שפגשתי בהגדרה הזו הרבה אנשים רעים, אפילו רעים מאוד, ושעמדו לדין על מעשה, על פשעים חמורים מאוד. אני מדבר איתך על עשרות שנים של מפגשים מהסוג הזה. ולמדתי דבר מאוד, זה היה מרתק לפגוש את זה. עד שלא פגשתי, חשבתי שתמיד יש רוע מוחלט. וכשפגשתי אותם, הייתי שאין רוע מוחלט. משהו חוצה את הלב. יש בתוך זה רע וטוב. ככה אני רואה את זה. פתאום אני רואה את העיניים, אני רואה את הלבן בעיניים של הרוע, והוא לא כל כך... אז זה הולך לשני כיוונים, כי יש גם את זה שאתה פגשת אנשים שהם באופן מוחלט, כביכול, על פי הנורמות החברתיות שאנחנו חיים, על פיהן, רעים. אבל יש את הצד השני של המשפט הזה, שאומר שכל אדם טוב עלול, יש בו את החלק הזה שעלול לקחת אותו לכיוון רע. גם עם זה אתה מסכים? כן, ודאי. כל אדם נמצא תראה, היכולת, כך מנהיג גדול, כמו משה רבנו. מנהיג גדול ועצום, הוא מוביל עם שלם, ובאמת, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני אדמה. ובגיל 120, אינו לא קעתה ולכל אונס, והוא מוציא את העם, ואומר לו העם, כשהוא יוצא, פרעה מקשה את ליבו, אומר, מי זה הבחור הזה שמגיע אליי? רוצה שאני שלח את עמי? מה פתאום שאני מקשה עוד יותר את ידו עליהם? על העבריים, על העבדים העבריים. והוא, באים אליו טענות, אומרים לו, מדוע זה הבאשת אותנו, את ריחנו בעיני פרעה, ועכשיו המלאכה קשה יותר. באו לו בתרונות, תעזוב אותנו, היינו עבדים, סבבה. מה עכשיו? עבדים יותר גדולים מאשר לפני שבאת אלינו. אז הולך אחד מגדולי המאמינים, אני לא אגיד המאמין הגדול, כי אברהם קדם לו. גרט בליבר. אז הוא בא לאלוהים ואומר לו את המשפט הבא. איך ואתה שלחתני להטיב, הוא שלחת אותי להטיב עם העם ולהוציא אותו, ואתה הראות להם. כאילו, איך יכול להיות? אז אלוהים משתגע. הוא אומר לו, איך אתה מעז לדבר עליי ככה? אתה לא מאמין בי? יש אותות ומופתיים. אני ביד חזקה יוציא אותם. איפה עבדה האמונה שלך? עכשיו אני לוקח את זה, שגם אדם טוב יכול להיות אדם רע. שגם אדם מאמין גדול, כמו משה, גדול הנביאים, גם הוא חוטא. זה לא חטא של... אבל הוא חטא כלפי הישות הגדולה ביותר, שזה האלוקים, איתו הוא מנהל את השיח הזה. הוא אומר לו, האלוקים, אתה לא בסדר שאתה לא מאמין בי. אתה לא כמו המאמין האולטימטיבי, שזה אברהם, שאומר לו, אלוהים אומר לאברהם, יצחק יקרא לך זרע. ומה אומר דקה אחרי זה? הוא אומר לו, לך תקריב את בנך. יכול היה אברהם להגיד לו, תשמע, אתה די שקרן. אתה הבטחת לי שיבוא הבן, הוא יהיה העם, הבסיס של העם, בו יקרא זרע, הוא יביא ילדים ובני בנים וכו'. ועכשיו אתה אומר לי, תהרוג אותו, תקריב אותו לקורבן. מה עושה אברהם? הוא לא מערער. הוא לא אומר לו מה שמשה עשה. הוא אומר, הוא הולך להקריב אותו, הוא מעלה אותו למוקד. אז החוטא, זה ההקבלה. כשאתה שואל אותי, האם זה נכון באותה מידה, שגם אדם טוב,
עושה מעשים רעים, או יכול בפוטנציאל, בוודאי שזה נכון. אם משה נכשל במקום הזה, ובא, הוא נענש על זה דרך אגב. אחד הפרשניות במדרש, מדוע הוא לא נכנס לארץ, אומר לו, אתה נכשלת במבחן של האמוני הזה, אז אתה באמת תצליח להוציא את העם מעבדות, אבל לכנען, לישראל אתה לא תיכנס. כן. אז הנה, זו דוגמה טובה, אתה לוקח אדם מושלם, כלי לשלמות, על פי המידות של האדם, והוא נכשל, הוא נכשל במשהו רע. זה חטא, זה לא חטא, זה פשע גדול. אתה כופר בעיקרי האמונה. אצלנו קוראים לזה, אשרי הגבר שיפתח בהשם, והשם היה מפתחו. אתה חטאת בעיקר העיקרים. וואו. היה לי פה דיון מעניין בנוגע לזה עם משה פייגלין, שנגענו באחד הסלוגנים של יד ושם, שבכל אחד מאיתנו יש נאצי קטן. ככה אומרים שם, והוא התקומם בנוגע לזה מאוד. הוא אמר, לא, זו האמירה הכי נוראית ששמעתי בחיים שלי. באחד, דניאל, אין שום נאצי קטן. ואני רציתי להגיד לו דווקא אני חושב שגדולתה של חברה נמדדת ביכולת להשתלט על הדבר הזה ולהכיר בעובדה שכן, גם החברה המוסרית ביותר עלולה לסטות ולהפוך אתה צודק. אתה צודק, הזכרת את הרמב"ם, אז הרמב"ם בטעמי המצוות נותן טעם לדברים האלה. המצוות יש להם טעם, אני מדבר באופן כללי, לא נעבור מצווה בכל התרי"ג, אבל מה הטעם בהרבה מאוד מצוות? אל תגדל זקן מסוים, או כשאתה מטפח את הפאות שלך, עד איזה גובה מעל האוזן מותר לך לגלח או לא לגלח. למה זה חשוב? אז אנחנו כמובן לא ניכנס לדיון לטעמי המצוות אחת לאחת, אבל הרעיון שגלום זה פרוגרמת חיים. כך קורא לזה ליבוביץ' כשהוא נותן את הפרשנות שלו על טעמי המצוות של הרמב"ם. הרמב"ם מסביר את זה. זו תוכנית שבונה אותך. זה בונה אותך, כי מהתפיסה הזאת שיצר האדם רע מנעוריו, אני צריך לרסן. אני מרסן באמצעות כללים, באמצעות מצוות. לא שכל מצווה היא חשובה בפני עצמה, אבל היא מונעת ממך להידרדר למקום אחר. זה החשיבות של הדברים. לכן, כל אדם טוב, קשה לי להגיד את הביטוי הזה, כי הוא ביטוי מאוד טעון. בכל אחד מאיתנו יש נאצי קטן. כן. אנחנו לא רוצים לחשוב ככה, שאנחנו יכולים להיות היטלר קטן. לא היטלר אך, אתה יודע, גנרל כלשהו במחנה עבודה. אם אתה לא שיחקת עם המחשבה שאתה עלול ליהנות מלשלוט כך בעם אחר, אתה אולי לא מכיר את פסיכולוגיית האדם מספיק לעומק. אוקיי, אז אנחנו מסכימים עם זה. כן. אנחנו מסכימים שצריך כללי ריסון, ואתה יודע מה, הזכרת קודם תקופות כהונה ארוכות של קדנציות, האם צריך, כן צריך או לא צריך, זו שאלה לא פשוטה. זה צריך לתת עליה את הדעת. נכון ששלטון מוחלט משחית באופן מוחלט, וקדנציה ארוכה יכולה להביא לתקלות, גם זה צריך לקחת בחשבון. אבל אני פחות אוהב כללי ברזל. אני מציע גמישות מחשבתית, לא מוסרית, אבל מחשבתית, איך לקדם פתרונות נכונים בכל רגע נתון. אני לא אוהב שהם, למשל, מרסנים את השיקול דעת של שופט, אומרים לו, בעבירה מסוימת יש עונש מינימום חובה. לא, המציאות יותר מורכבת מהכללים. ולכן אני כן חושב שצריך לאפשר איזושהי גמישות. למשל, דיברנו על משה, רבנו. משה היה מנהיג 40 שנה רצוף. לא נפל באופן מוסרי בעניין שלו. יהושע בן נון קיבל את המקל ממנו לפני שהם נפרדים. והוא הצליח להוביל ביושר ובכבוד, וגם שפט את העם, וגם ישב בשער העיר, וכאילו הכל היה לכתפיים שלו גם. עד שיתרו הזהיר אותו, הוא אומר לו, מה, אתה תיבול וגם העם יבול. תתחיל לבנות מערכת מסודרת. אז יכול להיות שהמערכת המסודרת לימים יבואו, תהיה של הגבלת כהונתו של מנהיג. אנחנו יודעים שהמלכים שולטים כל זמן שהעם לא יפיל אותך, או שאדם הלך לעולמו.
אבל היו תקופת כהונה של שנים, עשרות שנים, של כהונה של מלכים. אבל צריך כן להגיד בהקשר הזה, שהמלוכה נתפסת כסוג של חטא, שאין מנוס ממנו, אצלנו בעולמה של תורה, בעולמה ביהדות. שאם אתה רוצה להמליך מלך, אוקיי, אבל תיזהר שלא יהיה לו סוסים וזהב ונשים, שלא ירבה לו. זאת אומרת, הרעיון של לרסן את כוחו של המנהיג, הוא טבוע בתפיסה הזאת. יכול להיות שזה צריך לעשות. יכול להיות שזה חלק מהפתרון. זה משהו, זה מרכיב לדעתי בשימור צדק בכיסא של מנהיג. כי כמו שאמרנו, כוח מוחלט משחית באופן מוחלט. ביבי, נתניהו התראיין אצל פודקאסט שאני נורא אוהב, לקס פרידמן באנגלית בארצות הברית. הוא שאל אותו שמה, כוח מוחלט משחית באופן מוחלט, איך אתה מתמודד עם האמירה הזאת? הוא אמר, אני חסין מזה, כוח לא עושה לי, לא משחית אותי. טוב, הוא העיד על עצמו. כן. פשוט העיד על עצמו. יש סכנה גדולה מאוד בריכוז של כוח רב בידיו של אדם אחד, לאורך זמן רב מדי, אז זו סכנה טבעית שעורבת. אז אם נתניהו העיד על עצמו שהוא חסין מפני זה, אוקיי. אבל אני לוקח את זה גם למקומות אחרים. אני חושב שפקידים שמרכזים, פקידים בכירים, שמרכזים כוח רב מדי, שמקצה הארץ ועד קצה, בכל תחום, בכל עניין, עם כללים ברורים של כללי המשחק, ולפעמים עם כללים חצי ברורים וחצי עמומים, עם מסגרת חוקית שמכתיבה את גדר הסמכויות שלך, ולפעמים בלי חוק שמסדיר את זה, יש קושי גדול עם העניין הזה. הסכנה שנובעת שימוש רב וכמעט בלתי מוגבל של הכוח, עם כמעט חוסר בקרה אמיתי, לא עיוני. באופן עיוני תמיד יש איזה בגץ שיכול לרסן את ההחלטות שלך ולקבל, אבל באופן אמיתי זה לא כך. אז הסכנה הזאת נמצאת לא רק אצל מנהיגים שמנהיגים את המדינה, אלא גם אצל פקידים בכירים שמנהלים גם את המדינה. ולא נבחרו. ושלא נבחרו, שזה גם נוסף, במרכאות, שתצטרף לשורת הביקורת הלגיטימית. כן. אני מתלבט לאן לקחת את סוף שיחתנו, שלצערי מתקרבים לסיומה. אני רציתי לשאול על צדקת דרכך במהלך הקריירה. האם היה לך רגעים שבהם אמרת, אני לא בטוח איפה הקו פה עובר מוסרית או ערכית? יותר מפעם אחת. זה קורה. אתה לא יכול להשאיר את המצפון מאופסן בבית, בתוך מחסן, ואתה תגיד לעצמך, כשאני אסיים את הקריירה, אני אחזיר את המצפון לשימוש. זה לא עובד ככה. הוא בן דמותך, אתה לא יכול להפריד את עצמך, אתה לא יכול להגיד, אני יוצא עם חצי מוח מהבית, זה לא עולה על הדעת. היה לך משהו שעולה לך, שאתה מעוניין לחלוק, שיותר הרגיש ככה מאחרים? איזשהו תיק או איזשהו מקרה? כן, היו יותר ממקרה אחד, בכל מיני תחומים של הפרת חוק, נקרא לזה. אני עדיין עורך דין פעיל, אני חושב שזה לא נכון שאני אכנס לזה, לדוגמאות קונקרטיות. מתישהו יכול להיות שניפגש כשכבר אני אהיה משוחרר מהכללים, כללי הריסון האלה, אז אפשר יהיה לרדת לדוגמאות, אבל יותר מפעם אחת. וזה היה נכון, אגב, לא רק לגבי מקרים שנגעתי בהם, או טיפלתי בהם, או אנשים שהצגתי, אבל הקושי הזה הוא נחלת כל העיסוק הזה. זאת אומרת, הרבה פעמים יצאתי, וזה קורה כמעט, אתה יודע, זה תדיר קורה. אתה יוצא מעולם, שהטרוניה שלך היא לא כלפי נאשם שהפר חוק, אלא כלפי שומר הסף, אלא כלפי השופט, איך הוא ניהל את ההליך.
באמת, תחושת התסכול והכעס שמבעבע בתוכך, ותחושות של עיוותים, של תהליכים, שכל מה שבא לך זה לקום וללכת ולעזוב את הכל, אתה נתקל איתה. אם פעם שבוע זה לא קורה לך, אתה לא נחשב עורך דין. אז איך אתה ממשיך בתוך זה? מה הכוח שמניע? אמונה יוקדת שבחשיבות של התהליך, של איזה, אני לא מתייחס לעצמי ברצינות רבה מדי, של איזה מין איזה קדוש, זה לא העניין. אבל שאתה בא לעולם למלא שליחות מסוימת. אתה עושה שליחות, זה עושה שליחות, והעולם מתמלא שליחים ושליחויות. אם זה ככה נעשה, אנחנו חיים בחברה יותר טובה. אני חושב שזו שליחות אדירה להיות הפה של אנשים. זו שליחות יוצאת מן הכלל, להיות סניגור. אתה יכול לבחור את החיים שלך, להיות סניגורם של ישראל, או מקטרג של ישראל. מה זאת אומרת מקטרג? יש תפיסות, כל מיני זרמים. אני אחפש את הטוב באדם. אני, בקוליותך, יש המון דברים רעים, אבל אני אנסה לחדד ולהאיר את הצדדים המוארים, הטובים, הנכונים, כחלק מתהליך של עשיית משפט, עשיית צדק, של קיום חברת תקינה. אז יש כאלה שבאים ותוקפים בעיה מימין או משמאל. אני מעדיף לבוא תמיד מהמקום הזה, בלי להתעלם, אנחנו לא עיוורים. צריך להעניש את העבריין ולבאר את הרע מקרבנו. זה בסדר. אבל המציאות הזאת היא תמיד מורכבת. אני חי נפלא עם מורכבות הטבע האנושי, ואני לא רוצה להתעלם גם מאותו חצי של הטוב, שאני אבסס אותו, אני אבדוק אותו. אתה יודע מה, זה גם נובע מהמקום שהתפיסה המודרנית יכולה להיות של גם 1000 שנים האחרונות, כן? שחזות הכל היא לפעמים של שיטות משפט נאורות, כן? היא באנשה. אז אני כופר בזה, אבל זה נושא לשיחה אחרת, יותר מקיפה ומעמיקה. כל הנושא הזה של קולי אנשים לשם כליאתם, במין איזה פעולת הגמול, זה נראה לי פרימיטיבי ואכזרי, לעתים לא פחות מהמעשים שבעתיים הענשנו את האנשים האלה. צריך גם על זה לחשוב. האנושיות שלך כמעניש, לפעמים בורחת. אז תיזהר, אתה אמרת לי מי אמר שבכל אחד יש נאצי קטן? יד ושם, זה אחד הסלוגנים שלי. ואחד הסלוגנים של יד ושם. אז בכל אחד יש נאצי קטן, בוא, יש גם אור קטן בכל אחד. אפשר לשאול ברמת כזה טכניקה, אם אתה מעוניין לחלוק, האם יצא לך, אתה מדבר על להיות סנגור, זה בעצם להראות את הטוב, ולמצוא את הטוב אפילו, לעתים בכוח, בדמויות שאחרים היו זורקים את הטוב מהשולחן. האם לעתים מצאת את עצמך מעקם דברים בשביל להראות טוב של לא בהכרח נמצא שם? זה יכול להתאפס כעיקום. אני לא בטוח שאני פועל עם אוריינטציה של להקם, אבל אני מודע לכך שנגיד שופט, הוא מנתח דברים בפסק דין, אז הוא יכול לראות קו מסוים, הוא יכול לחשוב שזה עיקום של החשיבה, של המציאות, של העובדות, ההתפתלות הזאת, היכולת שלך ללוש עולם שלם של עובדות, ולסמא את מי שרואה, ולהסיח את דעתו לכיוונים שיכולים להוביל לתוצאה לא נכונה. זה תהליך שאין מנוס ממנו, מפני שבתהליך, אתה יודע, מה זה מסתברא ואיפכא מסתברא? הרי יושבים שני צדדים ששניהם יש להם מטרה, ככה אנחנו רוצים להניח, להגיע להחלטה נכונה. אבל אני מנסה להקם לך את המחשבה, כדי שנדע האם יש סיכוי או אין סיכוי שחמאס יתקוף אותנו ב7 באוקטובר. אז זה לא מבלבל אותך כשאני מאתגר אותך במסקנות.
אני לא מנסה להקם את המציאות, אני מנסה לחדד את שנינו להגיע לתוצאה נכונה. כן. אפשר לטעון שסנגור טוב זה בן אדם שיכול לעשות את זה בצורה הכי משכנעת. לסובב את העובדות לאור עשייה. היה שופט שאני לא זוכר כבר את פסק הדין, אבל לפני איזה 20 שנה, על טיעון מסוים, הוא התכוון להחמיא לי, אבל הוא אמר, הוא כתב בפסק דין, זה כתוב. אני כל פעם מבטיח לעצמי למצוא את זה. השופט אליקים רובינשטיין החמיא לי באופן מסוים, ובתוך פסק דין, על יכולת הטיעון, שאתה קורא לזה סוג של להקם משהו. אבל אני לא רואה את זה עיקום במובן הרע של המילה, אני רואה את זה, זה סיעור, אני מעדיף לקרוא לזה סיעור מוחות בתוך האולם, ואתה מאתגר את הצד השני, שזה נגיד התביעה הכללית, והשופט נמצא שם, הוא שחקן, הוא מקשיב והוא צריך בסוף לזה. אז חוכמתו ויושרו בודקים את הדברים האלה. יש לי חובה לאתגר אותו, ולהגיד ולומר שמה שנדמה בעיניך כמעשה לא חוקי, הוא כן חוקי. הוא כן חוקי, ואתה נותן פרשנות. אבל זה כולם עושים. אהרון ברק, בפרשנות שלו, מה שקרוי בלשון כוללנית על האקטיביזם השיפוטי, מה בעצם הוא אומר? הוא אומר, המילים של החוק הם רק תחילת המסע הפרשני. זה לא, אני מכניס עוד כל מיני גורמים שיביאו אותי לפרש למה התכוון המחוקק. אבל יכולים להגיד לך, מה זאת אומרת? זה לא לחפש כוונות. כתוב במפורש שהגדרתו של תושב ישראל, או מי שיכול ליהנות מחוק השבות, זה א', ב' וג'. בעולם הפרשני, שלפי הטרמינולוגיה שלך שאתה מציע, להקם משהו כדי להגיע לתוצאה רצויה בעיניך, אתה אומר בוא נפרש פרשנות תכליתית. למה הכוונה? בוא נכניס עולם מושגים של ציבור נאור, מה חושב? כאילו שאנחנו יודעים לזהות בכל רגע נתון מי זה הציבור הנאור, אולי הציבור הלא נאור, אולי הוא הצודק. הוא מציע כלים, הוא מקים חזקות, הוא בונה בעולם של פרזומפציות, חזקה על אדם ש... זה עולם שהוא מעוות דברים. חזקת התקינות של המנהל, מניחים הנחה שהמדינה אף פעם לא טועה. לא משנה, חזקת תקינות המנהל. אז אתה צריך איזה סוג מסוים של ראיה שאתה נושא כדי להוכיח שהמנהל לא תקין, אבל מניחים לטובתו. אז המערכת שלמה של הנחות ודרכי פרשנות, שכל כולם על פי הטרמינולוגיה שלך, זה עיקום זה להוציא את המקרא מידי פשטו. אתה מעקם כדי להגיע לתוצאה רצויה. יש אפילו סעיף בחוק העונשין, סעיף 500, נדמה לי, סעיף קטן 8, אבל לא בטוח שבי צודק, זוכר בעל פה, שאומר, עבירה שנקראת קשירת קשר להשגת מטרה כשרה באמצעים פסולים. זאת אומרת, המטרה שאתה משיג היא כשרה, אבל האמצעי שנקטת הוא פסול, או עבירה אחרת. תראה כמה עיקום יש בעצם ההגדרה, וכמה מכבסה, ג'ורג' אורוול במיטבו ובמראו. קבלת דבר בתחבולה שאין בה מרמה. יש עבירה כזאת. קבלת דבר בתחבולה שאין בה, אז למה יש עבירה? מה מהות הדברים? מה זאת אומרת? אסור לאדם לתחבל בסוג של התנהלות. העולם בנוי על כך, ובטח עולם במשפט שאתה נזנח את המילה עיקום של דברים, של לאתגר ולעשות סיעור מוחות וסימולציה, ואת המסקנות המסתברות מול תפיסות של איפכא מסתברא, כדי להגיע לתוצאה נכונה. אין דרך. זה כל מהות התלמודית, למי שהפסקנו ללמוד את זה. אני למדתי בילדותי, נערותי, של כל הדיון בתלמוד, של כל הזוגות, באי ורבא, שמעיה ואבטליון. ספר הזוהר הוא כולו אסוציאציות שבעצם מתלבשות אחת על השנייה, וכל אחד מרחיב את ה... אז הוויכוח הזה בא, לא היו טיפשים, אחד אומר,
הביצה שנולדה ביום טוב, מתחיל דיון של טיעון כזה וטיעון נגד, והילל הזקן ושמאי, הם העמידו, זה מהות העניין, אתה לא יכול להגיע לתוצאות נכונות בלי לעשות את הדיון הזה, בלי במרכאות להקל. וואו, אוקיי, אז לסיום, אם היית יכול לשנות משהו אחד, שיהיה אולי הכי מהותי ומשמעותי במערכת המשפט בישראל, מה הוא היה? וואו, שאלה קשה. וואו, שאלה קשה. יש כל כך הרבה נושאים תן לך 3. שטיעונים התעסק בשיטה, משכלל את השיטה למינוי שופטים. הייתי מגדיר מחדש תפקידים שהם חשובים באופן עקרוני בחברה, כמו מעמדו של יועץ משפטי, מרסן את זה. הייתי חושב על שינויים בבג"ץ, באיזה הרכבים. בבג"ץ, בבית משפט העליון בשבתו כבג"ץ, כמו בית משפט לחוקה. מתי מותר לו להגדיר ולרסן? מותר לו לבטל חוקים. מתי חוקי יסוד? בולם, check and balance, וקצת התרופפו האיזונים והבלמים בכל המערכות, אבל גם בבית משפט, במערכת המשפט. ואלה דברים, אמרתי 3 דברים, כן. יש עוד דברים, אבל אלה דברים שהם בנפשנו. מעמדו של בית משפט העליון, בשבתו כבג"ץ, הסמכויות שלו והגבלתן. אבל זה מערכת שאתה מה שצריך. היועץ המשפטי לא במקרה, כי בג"ץ קורא לזה, הוא הפרשן המוסמך של החוק, אז יש פה איזו סינרגיה, ויש איזה לפעמים אפילו יותר של שילוב ידיים, של ציפוף שורות. אני רוצה לפרום את הקשר הגורדי הזה, לפרום אותו, לפתוח אותו, כדי שאף אחד אין לו כוח חזק מדי, אף פעם נגד אף אחד אחר. שזה הפוך מהמצב כרגע. כרגע זה... מה כרגע? במקום רופף, זה בעצם יש סבך כזה, של הרבה דברים שנותנים יותר מדי כוח למי? בעלי התפקידים בבית המשפט העליון. תראה, השופטים יגידו לך, אם ישב פה השופט, הוא יגיד לך מה הם מדברים. הפוליטיקאים יש להם כוח, מה אנחנו? בקושי מתערבים. יבוא הפוליטיקאי יגיד, זה לא נכון. הם שולטים. אנחנו לא מצליחים להעביר שום החלטה. יבוא שר משפטים יגיד, איך יכול להיות? אני נבחרתי ברוב גדול, אני חלק, אני סגן ממשלה, אני שר משפטים. איך יכול להיות? לא צריכתי למנות שופט אחד בבית משפט עליון. אנחנו כבר 2 ממשלה. איך יכול להיות? בעולם מתוקן. אז אומרים, טוב, זה לא משטר נשיאותי, זה יפה, אז בואו נעתיק קצת. בא טראמפ אומר, אני טרח, הוא במין ויש כזה מעיף מהשולחן, מנקה הכל במכה אחת. הבג"ץ לא מתערב, והדמוקרטיה מוחאים לה כפיים, והוא ילך למנות שופטים, וילך למנות תובע כללי חדש, ויפטר, הוא לא מפטר, הם אורזים והולכים. אז בסדר, אנחנו לא משטר נשיאותי, ושם הכהונה מוגבלת, ויש לי 2 בתי מחוקקים, יש לי סנאט וקונגרס, והכל מובן. אבל התהליך הזה קורה גם שם. התהליכים האלה של הסטט, של דיפ סטט, נמצא בכל מקום. הוא נמצא שם. הוא חי ובועט כחלק משיטה שמתקיימת. אז לבוא ולעשות שינוי, כן. כולם חושבים שצריך לעשות שינויים. ריסון הכוח. אני חושב שהמטוטלת זזה לכיוון, תראה כמה החלטות בשנים האחרונות, בעניינים חשובים, היו של בג"ץ, כשהשיא שלהם היה במרץ האחרון, מרץ או ינואר, ב8-7. כן. 15 לא נבחרים, שזה לא הביקורת המרכזית שלי, כי יש תפקיד גם לפקיד חשוב בחברה. לא הכל חזות עניין הנבחרים, אבל 8-7 על חודו של כל. ואתה מדבר על התיקון של יסוד, עילת הסבירות. כן, כאילו חוק יסוד. איך זה יכול להיות? הראשון, כשנכתב פסק הדין, 2 שופטות ברוב כבר לא היו שם. זאת אומרת,
ענת ברון והנשיאה חיות. שתיהם כבר לא היו, הם כתבו את זה בתקופה שמותרת על פי חוק לאחר פרישתן, בתוך 90 יום לאחר פרישתן. זאת אומרת, ביום כתיבת פסק הדין, היה רוב של 7-5. זאת אומרת, יש הלכה שנפסקת ברוב מדומה. הוא רוב פורמלי, שלא קיים כבר יותר ברגע הזה. אנחנו חיים במציאות אחרת, זה כמו, אנחנו רואים את הנצנוץ, אנחנו חושבים שזה כוכב, זה אור שהגיע מכוכב שגבה לפני 1,000,000 שנים. הוא רק עכשיו הגיע אלינו, במסע שלו בתוך החלל. אז איזה מין צורה יש לזה? אז את זה לא צריך לשנות? ודאי שצריך לשנות. אתה רואה את עצמך פועל בנידון? נכנס אולי לפוליטיקה בעתיד, או לבית המשפט העליון מנסה? העליון לא. בהקשר הזה. עבר זמני, אפשר להשפיע גם כאדם פרטי אתה יכול להשפיע, אתה לא חייב להיות בשום מקום זה. אם תוותר על גינוני כבוד, אתה יכול מכל מקום להשפיע. לא יודע, מה ילד יום, אין לי מושג, אתה יודע, יש שזה, אתה קם בבוקר, ככה אני חי, ואתה לא יודע מה יקרה באותו יום. אני מדבר על ענייני קריירה למשל. זה דבר נפלא, יש איזה תסריטאי כזה, אתה אפילו לא יודע איפה הוא, אבל הוא כל פעם כותב לך תסריט, אבל הוא כותב את זה כל יום. אז אני לא יודע בתסריט הזה מה מחכה מחר. מעריך את תשובתך. טוב, נסיים כאן. תודה רבה.